אני קבור בעריכה, איפה אני יכול להיות? יש כאלה שעושים חיים ויש כאלה שעושים עבודה. סתם. איזה פרויקט מייבש, עוד מעט תבוא לכאן איזה דוסית אחת, נעשה איזה סרט על הארגון שלה. כן, בדיוק. לילה לבן עם ריבונו של עולם והרבנית זלדה. כן. הרבנית זלדה שלך הגיעה. טוב, אמיר, אני חייב לסיים, ביי. טוב, אתה הולך לעזור לי עם הארגזים האלה או לא? אני שירה, אתה יובל? כן. טוב, אז מה עושים עכשיו? האמת שדי סיימתי. לקחתי קצת חומרים מהארכיון, קצת מצאתי בגוגל, הרבבתי. תנועת המזרחי, ראשי התיבות של מרכז רוחני. תנועה רעיונית, ציונית דתית, שקמה בשנת 1902 בעקבות החלטת הקונגרס הציוני כי הציונים יעסקו בחינוך ציוני חילוני. הדתיים בתנועה טענו שרק על ידי שמירת המצוות ישמר העם היהודי. החלטה זו כמעט גרמה לקרע בתנועה הציונית. אך קבוצת ציונים דתיים בהנהגת הרב יצחק יעקב ריינס והרב שמואל מוליבר החליטה להמשיך ולפעול על פי עקרונותיה במסגרת התנועה הציונית. גבירותיי ורבותיי, הנוער של המזרח. מאות אלפי בני נוער בארץ ובעולם מתחנכים ומחנכים במסגרת הציונות הדתית. אלה הם החבר'ה הנפלאים של בני עקיבא ובני עקיבא עולמית, הנוער של הישיבות התיכוניות, האולפנות והתיכונים של הציונות הדתית. הנוער של המזרחי הולך בראש המחנה בעולם היהודי כולו, בחינוך, בעשייה ובהתנדבות. זהו הדלק שמניע את המהפכה כבר 100 שנה. הנוער הנפלא של הציונות הדתית ממלא את יחידות צהל המובחרות, משתלב בכל מערכות החיים, בעולם התורה, באקדמיה, בתעשייה ואפילו בתקשורת. תגידי, התנועה הזאת, נו. המזרחי. כן. למה המזרחי? למה מזרח? למה לא מערב? מפולין, לא? זה לא איפה הם גרו. זה לאן הם הסתכלו כל השנים. מזרחה, לארץ ישראל. מה, וככה זה בכל אירופה? ככה זה בכל העולם. אי אפשר לתאר את העולם היהודי ללא תנועת המזרחי. מדובר במאות קהילות יהודיות ברחבי העולם, קהילות שהן בית. מגיל הגן ועד גיל שיבה, בכל מקום בעולם שבו נמצאים יהודים, פועלת הציונות הדתית בהעמקת הקשר לארץ ישראל, לתורת ישראל ולעם ישראל. אלה הם פניה היפים של הציונות הדתית. פנים של כיסופים לארץ ישראל, פנים של עזרה ותרומה לקהילה, פנים של צדקה וחסד. צעירי ארץ ישראל יוצאים לכהן במסגרת הכוללים הציוניים כמחנכים ורבנים בקהילות השונות בעולם. צעירי הקהילות מגיעים לארץ ישראל ללימודים, לתרומה לקהילה ולהתיישבות. אי אפשר לספר את הסיפור של ההתיישבות בארץ ישראל בלי לספר על הציונות הדתית. הם היו בין הראשונים להתיישב ביישובי חומה ומגדל. הראשונים ליישב את גוש עציון, וראשונים להילחם עליו עד מוות. בניה ובנותיה של הציונות הדתית נשלחו לנקודות הרחוקות ביותר, הקשות ביותר והמסוכנות ביותר. הם הפכו שממה לגן פורח, וקבעו בקו המחרשה את גבולה של מדינת ישראל הצעירה. החלוצים של הציונות הדתית היו הראשונים להיענות לקריאה הגדולה, ליישב את הרי יהודה ושומרון, אחרי ששוחררו במלחמת ששת הימים. הם היו אלה שהקימו את הגרעינים התורניים במרכזי הערים הגדולות, מחזירים את אור היהדות אל ליבו של גוש דן ואל ערי הפריפריה. כבר מראשית דרכה, חרתה תנועת המזרחי על דגלה את הדאגה לחלש ולנזקק. את בני ובנות הציונות הדתית ניתן למצוא בכל מקום שבו נזקקת יד תומכת. בעיירות הפיתוח, בשכונות המצוקה, ותחת ארגוני עמית ואמונה, בקהילות היהודיות בכל העולם. בני עקיבא מקיימת מדי קיץ קייטנות לילדים מעוטי יכולת,
ישיבות ואולפנות שולחות מדי שנה מדריכים ומדריכות למרכזי מצוקה ופשע. קהילות יהודיות ברחבי העולם מתגייסות לתת כתף למען אחיהן בארץ ובעולם. את בנות השירות הלאומי תוכלו למצוא בבתי התמחוי, בבתי החולים ובבתי האבות. תשמעי, היה מרתק. Ladies and gentlemen, good evening. I would like to tell you something. I want to tell you that you should be proud. Proud of us, your next generation. Proud of what you have done. We are who we are and what we are, thanks to you.